תראו מה יש לי. השמועה התפשטה ברשת, 50 המעריצות הראשונות שיגיעו לחנות ספרים אי שם במרכז הארץ יזכו לקבל לפני כולה הספר החדש, ג'סטין ביבר, הביוגרפיה הלא רשמית בהוצאת קוראים, ועוד שבוע לפני שהוא עולה על המדפים, כל האמצעים הפכו קשרים. לבנות פורל, אבל זה לא עובד. לבנות אוהל? לא, גרשו אותנו. מה, אתם מבריזות כאילו? אני כאילו שחררתי את אמא שלי שאני אשתפר בלימודים. מאיפה יש לכם כסף? סליחה. זה מוצאים. בנק האבא. לארנק שלו, פותחים אותו בלי שהוא יראה ולוקחים כמה. בניגוד למה שהייתם מצפים אולי, האופקה משתפים פעולה. מחר יש לה בת מצווה, וזו המתנה שהיא רצתה לבוא לקבל את הספר במתנה. אז לקחנו יום חופש מהעבודה, הם מבית הספר. הברזתם מבית הספר. יש להם אישור מאימא, כי אימא איתם. אישור מאימא, מה הבאת? פתק? חולות על ג'סטין ביבר. חולות על ג'סטין ביבר, בדיוק כך. אז סגרתי את העסק, ובאתי בשביל לקחת את הספר לבת שלי. הבת שלי לא הפסיקה, כל רגע, אבא, תלך, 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 תלך. אמרתי, אני מכת הספר. רגע, הבת בכלל לא פה? אתה באת כאילו כנציג שלה? כן, הבת מדהים. חיה נושמת כל היום, ג'סטין ביבר. אז מחכה לאפריל לראות אותו רק שיגע בה. המסע ומתן על הבאתו של ביבר להופעה חיה בארץ באפריל מתקדם, הבנות כבר מתכוננות לקרב הגדול של חייהן. אני יודעת שיותר קטן ממני, אבל הוא פשוט מושלם, ואני מתרגשת לדבר עליו אפילו, יש לי פרפרים בבטן. My first love for my for the first time and I was back. Hey, baby, baby, no. בצעקות, מומי. Baby, baby. ואם וכאשר הוא יגיע, חכו איזה...